אז שלום לכולם, זה אני אירן, אני עובד בחברת פאבריק, אולי שמעתם עלינו בשם Common Sense Robotics, לאחרונה החלפנו את השם. היום אני אדבר על איך שאנחנו מריצים אצלנו את הסימולציות וטסטים, ונספר על היתרונות שלהם, כשהיתרון הבולט הוא שאנחנו גם סוג של מסמלצים את הזמן, וככה אנחנו יכולים להריץ את הזמן מהר יותר, ולדמות שעות של פעילות של מערכת בדקות בלבד או אפילו בשניות. אז בהתחלה אני אספר לכם קצת על החברה, מה אנחנו עושים כדי להבין גם מה אנחנו מסמלצים. נדבר קצת על סימולציות באופן כללי, ואז אני אספר איך אנחנו מריצים את הסימולציות. אני אציג את הספרייה בפייתון שאנחנו משתמשים בה, שנקראת סימפאי, שבעזרת אנחנו מממשים את זה. וקצת על הקשיים שנתקלנו ואיך פתרנו אותם. ובסוף אני אראה איך עברנו לסימולציה מבוזרת, כתוצאה מהמעבר שלנו לארכיטקטורת מייקרו סרוויסס. אז אני אעבור לוידאו. אז מה שאנחנו עושים בפאבריק זה מחסנים אוטומטיים לליקוט של הזמנות אונליין. רוב העבודה מתבצעת בעזרת רובוטים. אז יש לנו במחסן, יש לנו שתי סוגים של רובוטים, אחד זה ליפט רובוט, שאלה הרובוטים העליונים שנוסעים בין המדפים, והשניים זה גראונד רובוט, שאלה הרובוטים שנוסעים על הרצפה. אז מה שקורה כאשר לקוח מזמין הזמנה, ההזמנה מגיעה לנו למערכת, והיא מתחילה לנהל את הרובוטים, נותנת להם משימות, היא אומרת להם איפה לנסוע וכולי. היא מבקשת מהליפט רובוט לקחת ארגזים מהמידוף, והם מניחים אותם על הגראונד רובוט, והגראונד רובוט מביאים אותם, אפילו זה שוב, הגראונד רובוט מביאים אותם לתחנות כאלה, ששם יש בן אדם, שהוא מלקט את הסחורה. כלומר, מגיעים ארגזים עם סחורה, למשל מלא בחלב, ואז בהזמנה יש שני חלב, אז הבן אדם מעביר שני חלב להזמנה, וככה הרובוטים מתחלפים, וזה קורה בקצב מאוד מהיר, המטרה היא שעל כל הזמנה יעבדו הרבה רובוטים, והבן אדם כל הזמן יעביר מוצרים, אז הזמנה אצלנו, הזמנה של בערך 40-50 פריטים, מלוקטת בדקות בלבד, לעומת כשבן אדם מלקט אותה זה לוקח כחצי שעה, משהו כזה. זה הרעיון, המחסנים הם מאוד צפופים, ולכן גם אנחנו יכולים למקם אותם בתוך הערים, ובכך גם לקרב את... את זמן המשלוח ללקוח, והמטרה היא בסוף לרשת ערים ולספק משלוחים בתוך שעה. זה צילום אמיתי או שזה רנדר? לא אמיתי. אמיתי? כן. המצלמה הזאת מה זה חלק? גם על רובוט? מה זה? המצלמה גם על רובוט? זה ממש 30. האמת שלא הייתי כשצילמו, נראה לי צילמו את זה. לא נראה לי שעל רובוט. כן. טוב, אז פה סיימתי עם השיווק של החברה, כמובן שאנחנו גם מגייסים, ומי שמעוניין יכול למצוא אותי אחר כך. אז קצת. אוקיי, נחזור לשקף. אז בדרך כלל כשמדברים על סימולציה, הכוונה היא לכלי שמדמה מערכת אחרת. אז במקרה שלנו אנחנו מסמלצים רק את הרובוטים, רק את החומרה. כלומר, אנחנו מריצים את המערכת בקאנד שלנו, כמו שהיא רצה בפרודקשן, פשוט במקום לתקשר עם רובוטים אמיתיים, מתקשרת עם רובוטים וירטואליים שאנחנו גם מימשנו. אז זה לגבי הסימולציה. אז איזה שימושים יש לסימולציה הזאת? לכלי הזה. אז דבר ראשון, זה הדרך שלנו לבדוק את הקוד שלנו. כשאנחנו כותבים קוד, כל עוד זה לא קוד שרץ על הרובוט עצמו, אלא בבקאנד, אז הדרך שלנו לבדוק זה בעזרת הכלי הזה. וגם הוא רץ כחלק מה-CI שלנו. אז במערכת מורכבת שיש לה הרבה גורמים שונים שיכולים להשפיע על הביצועים, מאוד קשה לדעת איך שינויים מסוימים השפיעו על הביצועים. אז הדרך שלנו לקבל פידבק על זה, זה דרך הכלי הזה, לפני שאנחנו מורידים את זה לפרודקשן. כלומר, אפשר לממש משהו, להריץ למערכת ולראות איך זה השפיע על ה-KPIs שלנו, כמו כמה זמנות אנחנו מוצאים בשעה וכל מיני פרמטרים שמעניינים אותנו. בנוסף, מה שהמערכת הזאת עושה, היא עושה דיקפלינג בין החומרה לתוכנה, אז בגלל שהכלי הזה הוא תוכנתי בלבד, אפשר להריץ אותו באיזה כמה שאנחנו רוצים בקלאוד, ואין צורך בחומרה אמיתית. אנחנו מריצים את הכלי הזה לפני שאנחנו בונים מחסן חדש, וככה אנחנו יכולים להעריך מה הביצועים שהמחסן יכול לתת לנו, וכמה רובוטים נצטרך על מנת להגיע לביצועים מסוימים. ובסימולציה גם בכלי הזה מאוד קל לשתול בעיות ברובוטים, ובכך לשפר את הרובסנס ואת הריקאברי של המערכת. זהו, גם במשרדים יש לנו מעבדה שהיא מכילה רובוטים, ואז אם אנחנו רוצים אנחנו בודקים את הקוד שמה.
אבל היא לא, הגודל שלה הוא יחסית קטן, הוא לא בגודל של מחסנים אמיתיים, אז המקום היחיד שאנחנו יכולים לבדוק על גודל גדול של, על מחסן גדול, זה בסימולציה. אז פה אפשר לראות את המחסן הראשון שלנו, שהוא עבור סופר פארם, והוא מכיל מעל 70 רובוטים, מעל 50 גראונד רובוטס ו-16 ליפט רובוטס. אוקיי, זהו, זה השימושים שאנחנו עושים בכלי הזה, כך שמניח שהבנתם שהוא כלי חיוני בשבילנו. עכשיו אני אספר איך אנחנו מריצים אותו. אז השיטה נקראת Discrete Event Simulation. בשיטה הזאת אנחנו פעולות ממודלות על ידי, על ידי אירועים, רצף של אירועים. למשל, אם אנחנו רוצים לסמלץ עבודה של מעלית, אז אירועים יכולים להיות כמו דלת נפתחת, כפתור נלחץ, מעלית הגיע וכו'. והסימולציה רצה ישר מאירוע לאירוע הבא, גם אם צריך לעבור זמן, גם אם למשל מעלית מתחילה לעלות, זה לוקח זמן, אבל בסימולציה היא תסמלץ את האירוע הראשון, למשל דלת נסגרה, וישר תעבור לאירוע הבא של מעלית הגיע. הסימולציה מתחזקת את השעון בעצמה, וככה אפשר להריץ את הזמן מהר יותר. כלומר, כי היא לא מחכה את הזמן, ולכן הזמן ירוץ מהר יותר מהמציאות. אני ירד גם בהמשך. במקרה שלנו אנחנו מסמלצים את הפעולות של הרובוטים, כמו תנועה של רובוט, סיבוב, העברת ארגז בין רובוטים וכולי. ואנחנו עושים את זה, אנחנו מחלקים את הזמן לטיים טיקס, וכל טיים טיקס אצלנו הוא אירוע. בכל טיים טיק אנחנו מחשבים את המצב החדש של הרובוטים. אז למשל בואו נראה דוגמה, אם ניקח את התנועה של רובוט, ונניח לצורך הדוגמה שנוסע ב-2 מטר לשנייה, ושהחלטנו לחלק את כל שנייה ל-10 טיים טיקס, אז אם בהתחלה הרובוט נמצא במיקום 0, אז הסימולציה תקפוץ ישר לטיים טיק הבא, שזה ב-0.1, ותחשב את המיקום החדש של הרובוט, שזה 20 סנטימטר, בגלל ש-2 מטר לשנייה נחלק ל-10 טיים טיק, זה 20 סנטימטר בכל טיים טיק, ואז שוב פעם היא תעבור ל-0.2, והמיקום החדש של הרובוט יהיה 40 סנטימטר. עכשיו, בסימולציה כזאת, הרובוט אף פעם, אין לו מצב ביניים, הוא אף פעם לא היה בין 20 ל-40 סנטימטר, הוא קפץ ישירות מ-20 ל-40, אבל במקרה שלנו זה גם בסדר, גם ככה מערכת בקאנד שלנו מקבלת טלמטריות מהרובוטים אחת לכמה זמן, ואז היא גם ככה מבחינתה זה נראה שזה דיסקרטי התנועה שלו, היא לא מקבלת את זה באופן רצוף כמובן, אז ככה שזה לא השתנה גם בסימולציה. בסוף. טוב, אז אנחנו עושים את זה באמצעות ספרייה שנקראת סימפי, שזה ספרייה שכתובה בפיור פייתון ואין הדפנדנסיס, והיא ספרייה עבור Discrete Event Simulation Framework. יש באתר הרבה דוגמאות ותיעוד די יפה, ואני גם אציג את זה. יכול להיות להסביר את המילה דיסקריט בהקשר הזה של אבנטים, כי אמרת דיסקריט ולא רציף, זה כאילו קצת בסיסי כזה, פשוט להבין מה הכוונה. כן, אני חושב שכמו שהם סמלצים בדוגמה שנתתי של המעלית או של הרובוטים, שהתנועה שלו היא בעצם רציפה, אבל אנחנו בוחרים איבנטים מסוימים, ואז אנחנו קופצים מאיבנט לאיבנט, כלומר, מחלקים דיסקריט זה בדיד כזה, זה לא רציף, נכון? יש הרבה תיעוד... זה בהקשר הזה פשוט, זה מה ש... אוקיי. טוב, אז עכשיו קצת כדי להבין את סימפי, יש שלושה מושגים, אובייקטים שצריך להכיר. הראשון זה environment, process ו-events. אז environment זה אובייקט הראשי שמנהל את כל הסימולציה. יש לו את השעון שהוא מתחזק של הסימולציה, כמו שסיפרתי מקודם. והוא מכיל את הפרוססים. כל פרוסס מייצג רכיב שאנחנו מסמלצים. במקרה הזה יש לנו שתי פרוססים עבור שתי רובוטים שאנחנו מסמלצים, R0 ו-R1. ול-environment גם יש event queue. בהתחלה כל פרוסס שאנחנו רוצים לסמלץ, אז הוא שם איזשהו... לא חייב, אבל במקרה הזה הוא שם איזשהו event ב-event queue, אז יש לנו event עבור רובוט 0 ועבור רובוט 1, שניהם ב-time 0, ואז כשמתחילים את ה-environment, הוא לוקח את ה-event הראשון מ-event queue, עושה מה שהוא צריך לעשות, הוא מחשב את ה-state החדש של המערכת או של הרובוט, ולפני שהוא יוצא הוא גם שם את ה-event הבא כבר שרוצים, שנרצה לחשב בו את ה-state החדש של אותו רובוט, ויקח את ה-event הבא שהפעם שייך לרובוט 1, הוא שוב פעם יחשב את הסטייט של רובוט אחד, ישים את האיבנט הבא בקיו, ואז הוא ייקח את האיבנט הבא, שהפעם הוא שייך ל-T0.1, ולכן הוא גם מקפיץ את השעון ל-T0.1, וזה הרעיון שלו, של סימפי. עוד מעט אנחנו נראה קוד, אחרי השקף הזה. אז בקוד שנראה, אנחנו נראה
פרוססים ממומשים על ידי Python Generators, כלומר כל איטרציה של הג'נרטור הוא בעצם איבנט. ונקודה שחשוב להבין זה שכל הסימולציה הזאת היא רצה בטרד אחד. כלומר הסימפי מבצע את האיבנטים אחד אחרי השני ולא במקביל, ואני אגע בזה גם בהמשך. לגבי ה-environment, אז הדרך שבה תיארתי עד עכשיו היא נקראת as fast as possible, כלומר הוא מנסה לרוץ הכי מהר שאפשר, הוא ישר קופץ מאיבנט לאיבנט, אבל אפשר גם להריץ אותו במוד של real time, כלומר שהוא, אם יש זמן שאמור לעבור בין האיבנטים אז הוא יחכה את הזמן הזה. והסיבות שאני ארצה לעשות את זה, זה אם נרצה למשל לעשות טסטים ידניים בסימולציה, אז נרצה שזה לא ירוץ מהר מדי, או גם אם רוצים לשלב חומרה אמיתית בסימולציה, אז גם סיבה שנרצה להריץ את זה בזמן רגיל. בנוסף ה-environment, משום שהוא מחזיק את השעון, הוא מתחזק את השעון של הסימולציה, אז הוא גם יכול לקבל את הזמן ההתחלתי של הסימולציה, וככה אפשר לקבוע מתי את השעה שהיא תרוץ. אוקיי, אז עכשיו נראה איזושהי דוגמה פשוטה בסימפי. אז לצורך הדוגמה נעשה איזשהו מרוץ של רובוטים, כל שנייה, כל רובוט יכול לזוז איפשהו בין 2 ל-4 מטרים. טוב, בואו נראה את הקוד. מקווה שאתם רואים. רואים? סבבה. נגדיל. סבבה. טוב, אז מה שאנחנו עושים בדוגמה הזאת, נעשה איזשהו מרוץ של 3 רובוטים, אז הגדרנו פה 3 רובוטים. המרוץ יימשך 30 שניות. ואנחנו בוחרים שיהיה לנו time tick, כלומר event, כל חצי שנייה, פעמיים בשנייה, כל חצי שנייה יהיה לנו event. ופה אנחנו ממשים את הרובוט הסימולטיבי שלנו, אז כמו שאתם רואים זה generator לפי ה-yield. אז מה שקורה בהתחלה, אנחנו מתחילים את המיקום של כל הרובוטים באפס, בכל איטרציה, בכל time tick, אנחנו נחשב את המיקום החדש של הרובוט, בעזרת הפונקציה randint. עכשיו היא מקבלת בין 1 ל-2, בגלל שיש לנו שתי איבנטים בשנייה, ואמרנו שהרובוט יכול לנסוע בין 2 ל-4 מטרים. אז אחרי שהוא יחשב את המיקום החדש, הוא ידפיס את הזמן הסימולטיבי, את ה-ID שלו, ואת המיקום החדש של הרובוט, ויגיד ל-environment שהוא רוצה לרוץ שוב בעוד חצי שנייה. אז פה אנחנו מגדירים את מתחילים את ה-environment, פה אנחנו מוסיפים 3 רובוטים ל-environment, על ידי env.process, ואז אנחנו מריצים את מתחילים את הסימולציה. אז בואו נראה דוגמה. אוקיי, לא, זה לא זה. טוב, אז עכשיו אני אריץ את זה, ואם אתם זוכרים, זה אמור להיות סימולציה של 30 שניות של תחרות ביניהם. כמובן שזה לא ייקח 30 שניות כמו שתיארתם לעצמכם. אז זהו, ככה זה הריץ, זה רץ מאיבנט לאיבנט, חישב כל time tick את המיקום החדש של הרובוט, וסיים. אף אחד ניצח, לא? אף אחד לא ניצח, אפשר להריץ שוב. אף שתיים ניצח. אף שתיים שוב ניצח. טוב, אז פה, אם אתם זוכרים שסיפרתי לכם, אז אנחנו בעיקרון מסמלצים רק את הרובוטים, וכל השאר המערכת היא רצה כמו שהיא רצה בפרודקשן. פה כמובן היה קשה לראות את זה, כי הרצנו רק רובוטים סימולטיביים, אבל בדוגמה הבאה אנחנו נראה את זה. פרמטרים שמשפיעים על הזמן ריצה של הסימולציה, זה כמות הקומפוננט שאנחנו מסמלצים. כמובן, ככל שיהיה לנו יותר components שנסמלץ, אז ככה בכל time tick נעשה יותר חישובים. המיקרופון עושה רעש? אז בכל time tick יהיה לנו יותר חישובים לעשות, ולכן הסימולציה תרוץ לאט יותר. ובאותה מידה גם ה-time tick granularity ישפיע על הביצועים, ככל שניקח granularity יותר גדול, אז הסימולציה תקפוץ מהר יותר, והזמן יעבור מהר יותר. כמובן שיש threshold בין ה-time tick granularity, ככל שאנחנו רוצים תרחיש מדויק יותר, ניקח יותר קטן, ככל שנרצה לשפר ביצועים ניקח יותר גדול. אוקיי, אז כמה יתרונות של השיטה הזאת? אז היתרון המיידי הוא שכשאנחנו מסיימים לכתוב קוד ובודקים את מה שכתבנו, אז נחכה פחות זמן, במקום לחכות דקות או שעות, תלוי בטסט שאנחנו עושים, אנחנו נחכה אפילו שניות או דקות בודדות, וגם ה-CI שלנו מסתיים מהר יותר, לעומת הזמן האמיתי שהוא בודק. אבל אם הבנתם לפי השקף הקודם שדיברתי על זה שהזמן משנה לפי כל מיני גורמים, אז גם יכול לקרות שמשך הזמן של הסימולציה יותר איטי מהזמן האמיתי. אם נבחר נגיד סטאפ מאוד גדול עם הרבה רובוטים, אז יכול להיות שזה ירוץ יותר לאט. אבל זה עדיין יתרון, בגלל שככה התוצאה של הסימולציה, מה שהיא מסמלצת, יהיה יותר ריאליסטי.
כלומר, הזמן לא ירוץ מהר מדי, אלא לכל רובוט יהיה את הזמן לחשב את ההתקדמות שהוא באמת עושה במציאות. וגם מהסיבה הזאת, אז לא משנה אם אנחנו נריץ את זה על הלפטופ שלנו, או על מכונה חזקה בקלאוד, המשך זמן של הסימולציה עלול, יהיה שונה, אבל התוצאה שלה יהיה מאוד דטרמיניסטי. וגם זה לא משנה אם נריץ את זה עם פרופיילינג או דיבאגינג, עדיין הזמן לא יתקדם עד שכל הרובוטים עשו את העבודה שלהם. בנוסף, מה שאנחנו עושים זה לחשב את ה... אנחנו יודעים מה היחס זמן בין הזמן האמיתי שאנחנו מריצים לזמן שאנחנו מסמצים, ואנחנו עוקבים אחריו, ואם הוא משתנה, אז אנחנו... זה יכול להיות שהכנסנו דברים לא יעילים, או זה מדליק איזשהו נורא, ואז אנחנו שואלים את עצמנו למה זה קרה, לפעמים זה בסדר, לפעמים פשוט מוסיפים קוד שמעט את המערכת, אבל יכול להיות שהכנסנו שאילתה איטית לדאטאבייס, או כל מיני דברים כאלה. וכמו שנגעתי מקודם, אז אפשר בקלות... להתחיל את הסימולציה באיזה שעה שאנחנו רוצים, או תאריך, וככה לבדוק כל מיני תאריכים מעניינים, כמו להפעיל את המערכת כאילו היא עובדת בסוף שבוע, או בלילה, או בבקרים, או כל מה שרוצים. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אנחנו מריצים את הבקאנד שלנו לצד הרובוטים הסימולטיביים, והבעיה שנוצרת היא ש... הרובוטים עלולים להזיז את הזמן יותר מדי מהר, והבקאנד לא הספיק לעשות את העבודה שלנו. כלומר, הבקאנד שלנו הוא יותר event-driven oriented, הוא מקבל הודעות, בין אם זה טלמטריות מהרובוטים, או הזמנות מהלקוח, או קלט מהיוזר, או משהו כזה, הוא אמור לבצע איזושהי עבודה ולהפעיל את הרובוטים. עכשיו, הסימפה יש לו איזושהי תמיכה ל-event-driven processes, אבל כמו שאמרתי מקודם, אז סימפאי הוא רץ בטרד אחד, ואנחנו רוצים להריץ את המערכת שלנו כמו שהיא רצה בפרודקשן, ולא לגרום לה להיות פרוסס אחד. בעבר השתמשנו ב-G-Event, במנקיפד של G-Event, שזה הופך את הטרדים לקואופרטיביים, וזה מריץ את המערכת כמו טרד אחד. זה מאוד שיפר לנו את הביצועים, ואחר כך מצאנו באגים שלא ראינו אותם בסימולציה, בגלל שזה שינה את ההתנהגות של המערכת. אז החלטנו לא להשתמש באפשרות של סימפאי, והדרך שבה פתרנו את זה, זה רצינו לאפשר לבקאנד לטפל בכל ההודעות לפני שהזמן מתקדם. אז הטרדים שהם event driven, הם הרי מאזינים להודעות שמגיעות מ-Q, אז מה שעשינו זה ירשנו מה-Q הזה, ובכל time-tick קראנו לפונקציית join, כלומר, הוספנו פרוסס של סימפאי שקורא לפונקציית join, שזה בעצם גורם לזמן הסימולציה לעצור עד שה-Q מתרוקן. אני אראה דוגמה. אוקיי. אז מה שנראה בדוגמה הזאת זה שתי אובייקטים, אחד זה רובוט סימולטיבי שבכל טיים טיק ישלח הודעה, השני זה event-driven thread שאמור לקבל את ההודעה ולהדפיס למסך. אז במקרה הזה יהיה לנו טיים טיק כל שנייה. בואו נתעלם לרגע מה-Q הזה, כשאנחנו נשתמש בו אחר כך, אני קודם כל רוצה להדגים את הבעיה. אז פה יש לנו את ה-event-driven שלנו, את האובייקט שהוא מזין להודעות. כמו שאתם רואים, פה אפשר לראות שהוא בכלל הוא לא מודע לזה שאנחנו בסימולציה או פרודקשן, הוא פשוט מקבל הודעה, מבצע אותה וממשיך הלאה. אז בכל איטרציה, לא בכל איטרציה, בצורה בלולה אינסופית, הוא מקבל הודעה מה-Q, מדפיס אותה ומסמן שהוא טיפל בהודעה. פה יש לנו מימוש של רובוט סימולטיבי, שהוא די דומה למה שראינו מקודם. בכל time-tick הוא שולח הודעה ל-event-driven thread, מקדם את הקאונטר כדי שנוכל לראות כמה הודעות קיבלנו, ואומר לסימולציה שהוא רוצה לרוץ שוב בעוד שנייה. אז אנחנו נריץ את הסימולציה הזאת, טוב, פה אני מתחיל את ה-environment כמו מקודם, אני משתמש הפעם ב-Q הרגיל כדי לראות את הבעיה, מתחיל את ה-thread שלנו ואת הרובוט הסימולטיבי ומריץ את הסימולציה. אז בואו נריץ את זה. אוקיי. אז אם אתם זוכרים, אנחנו אמורים לראות כ-50 הודעות שנשלחות מהרובוט ומודפסות על ידי event-driven thread. רצתי ולא ראינו כלום, וזה בדיוק מה שתיארתי, שהרובוט כן שלח הודעות, אבל הוא עושה את זה מאוד מהר, ו-event-driven thread לא הספיק לטפל בהם. עכשיו בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה. אז פה אנחנו יורשים מה-Q של פייתון, ואם זה סימולציה, אנחנו מוסיפים פרוסס נוסף, שזה המימוש שלו, בכל time-tick הוא יעשה join על ה-Q, ובעצם יעצור את הסימולציה מלהתקדם, ואז יהיה הזדמנות ל-event-driven thread שלנו לטפל בהודעות, ורק אז כשה-Q יתרוקן, הזמן ירוץ. אז בואו נוריד. אוקיי.
עכשיו נריץ את זה עם ה-QO שלנו. וראינו אכן שה-Event Driven Thread הספיק לטפל בהודעות. אוקיי, אז עוד שתי נקודות נוספות לגבי המימוש שלנו, השימוש שלנו בסימפאי, אז בגלל שאותו קוד רץ גם בסימולציה וגם בפרודקשן, אנחנו לא יכולים שהקוד ישתמש בפונקציות שקשורות לזמן, כי כמובן, כמו שאמרנו, הזמן יכול לרוץ בקצב שונה, וזה, אם הוא יעשה טיימסליפ של 5 שניות, זה יהיה 5 שניות אמיתיות ולא סימולטיביות. מה שעשינו אז, שמנו את כל הפונקציות האלה במודול משלנו, וכל הקוד קורה למודול הזה. והמודול הזה כן מודע לבין אם זה סימולציה או לא. לא הבנתי, אתה יכול לחזור? נגיד, בסימולציה, רובוטים נזים, עושים דברים וזה, אתה בתור המדען מסתכל ורוצה לראות כל מיני תופעות מעניינות, לא יכול נגיד לחזור אחורה, לראות כך קודם, נכון? יש לנו יכולת כזאת, אבל זה לא קשור ישירות לזה, אנחנו כן מתעדים את ההתקדמות של הרובוטים, ויש לנו אפשרות להריץ אחורה כדי לדבג, אבל זה לא באופן ישיר למה שאני מתאר פה. תמיד תמיד מתקדמים קדימה, לא גם אם לא היינו... לא, אבל אם אתה לא שומר את הסטייק נראה, אני מתכוון. כן, אז אנחנו כן מתעדים את ה... אנחנו כן שומרים... אבל תיעוד כאילו, תיעוד בקטע של לוג, או תיעוד בקטע של אובייקט שאתה אשכה לראות כל המצב, כאילו מה שיהיה, אתה מבין? זה סוג של לוג, אנחנו שומרים את זה למונגו, אם אני לא טועה, ואז אפשר לרוץ על ההתקדמות של כל הרובוטים, ולראות את זה במפה שהראיתי מקודם. אז אפשר להרחיב על זה אחר כך. אוקיי, עכשיו זה החלק האחרון, אז בסופו של דבר עשינו מעבר, כמו כולם, גם רצינו לעבור ממונוליט למייקרו סרוויסס, ושוב המטרה שלנו הייתה שבסימולציה זה ירוץ כמו שזה רץ במציאות, וסימפאי לא תומך בזה. אז מה שעשינו זה שבסימולציה אנחנו מרצים איזשהו סרוויס נוסף, שהוא רץ רק בסימולציה, שנקרא Barrier Service, Barrier Server. כל שאר הסרוויסים הם נראים כמו שתיארתי עד עכשיו, לכל אחד מהם יש סימפאי משלו, וכל אחד מהם עושה את ה... כמו שתיארתי עד כה. אז הדרך שבה זה עובד זה שכל הסרוויסים האחרים הם... המטרה של הבריאר סרבר זה למנוע מסרוויסים מסוימים לרוץ יותר מהר מהאחרים. אז כל סרוויר, כל סרוויס בוחר, הם בוחרים כולם טיים טיק משותף, ויוצרים פרוסס נוסף שמה שהוא עושה כל פעם שמגיע טיים טיק הזה, הוא שולח הודעת רדי לבריאר סרבר, וכשכולם שלחו לו את הרדי, אז הוא משחרר את כולם, הוא מחזיר להם תשובה, וככה הם הבינו שכולם הגיעו לאותו זמן, וככה הם מתקדמים לאיטרציה הבאה. כלומר, כשסרוויס מגיע לזמן שבו הוא שולח רדי, עד שהוא קיבל תשובה מהבריאר סרבר, בעצם הזמן אצלו קופה, והוא רק מחכה שכולם גם יגיעו לזמן הזה. וככה אנחנו דואגים שהם יתקדמו באותו זמן. זהו, אז סיימתי, זה הנושאים שדיברתי, אז אם יש שאלות, שמחה. שאלה אחת על הרובוטים, אתה אומר שאתה מתעסק בסימולציה, אתה מתעסק בסימולציה של הרובוטים, אבל איך אתה לכאורה לפחות, אם אתה תאפשר צעדים מספיק גדולים, אז אתה תפספס התנגשויות בין רובוטים, כי בסימולציה קפצו שניהם, אחד ואתה... נכון, זה כבר מתקשר לאיך ש... כן, אז זה כבר מתקשר למימוש שלנו איך למנוע התנגשויות, או... בעיקרון, זה נכון, זה יכול להיות נכון, במקרה שלנו אנחנו לא נגיד לרובוט לנסוע במקום שאנחנו עוד לא יודעים שהרובוט השני חלף, אז במקרה שלנו לא יהיה התנגשויות, אבל זה נכון שאם אתה מאפשר צעדים גדולים מדי, אז אתה תאבד דיוק, או... זה יהיה פחות מציאותי, אבל התנגשויות במקרה שלנו לא יהיה, אבל... אבל המחשבה נכונה. נכון, נכון. כאילו אתה תפסיד זמן, אם בחרת סם, אם מקצין, כל 5... אתה עושה את התרחיש של כן התנגשו, במציאות הוא לא יתנגש, הוא יעצור, אבל עדיין, זה לא ישקף לך את תוצאות האמת. נכון. ככל שהזמן יהיה גדול יותר, זה באמת פחות ישקף את המציאות, כי אתה תאבד זמן. אם למשל, איתם מתעדכן אחרי חצי שנייה שהוא כבר הגיע ליד, ואז אתה יכול
לשלוח רובוט אחר, אז אם בחרת טיים טיק גדול יותר, אז אתה תאבד את ההפרש הזה. אז ככל שאתה תבחר קטן יותר, זה יותר מציאותי, ככל שגדול יותר, זמן ירוץ יותר מהר, זה תלוי מה רוצים. גם במציאות, בסופו של דבר, רובוטים שולחים עדכונים אחת לכמה זמן, אז גם המציאות כביכול אתה יכול לאבד קצת זמן, אבל אתה יכול לשחק עם זה בסימולציה. שאלה, כשאתה קובע את הרזולוציה זמן של הסימולציה, זה כאילו משהו שאתה קובע אותו שהוא קבוע לכל הסימולציה? אז אצלנו זה פרמטר, זה קונפיגורבילי, ואפשר לשחק עם זה, אנחנו לא עושים את זה יותר מדי. אפשר לשחק, אבל בוא נגיד הרצת סימולציה, נגיד פעם 0.5 שניות, סתם. אז עכשיו זה יהיה פעם 0.5 שניות קבוע כל הסימולציה. אבל שאנחנו עושים משהו יותר מתוחכם מזה, שלא דיברתי עליו, שאם נניח רובוטים עומדים, אין סיבה שהם כל 0.5, נגיד והפרמטר שלנו 0.2 או 0.1, אין סיבה שעכשיו אם רובוט לא במשימה, כל 0.1 שנייה הוא יתעורר, כלומר הפרוסס שלו שמסמלץ אותו יתעורר, יראה שאין לו מה לעשות ויחזור לישון, זה סתם מעט אותנו. אז במקרים כאלה הם מבטרים, הם לא אומרים למערכת להריץ אותם כל 0.1, אלא הם ישנים עד שהם יקבלו את המשימה הבאה. אז למשל עכשיו שעה המערכת לא טוב, אין משימות נגיד, אין הזמנות מלקוחות ואין משימות, אז השעה הזאת תעבור ממש מהר כי הרובוטים לא ירוצו כל 0.1 או 2 שניות. אז אנחנו כן משחקים עם זה דינמית. קול. אגב, רוצה לשאול שאלה? כך. אין מדברים. אתה יכול לתת סתם מטריקות, כאילו, כמה הסימולציות הגדולות שלכם, כמה קטנות, כמה זמן לוקח לכתוב סימולציה, כאילו, סימולציות גדולות זה 5,000 רובוטים על פני 5 שנים, או סימולציה גדולה זה 5 רובוטים על פני 3 דקות? במקרה שלנו, אז קודם כל, כמו שאמרתי, זה גם סימולציות וגם טסטים, אז כל פעם, לרוב שאנחנו כותבים פיצ'רים חדשים או משהו חדש בקוד, אז אנחנו גם כותבים איזשהו סוג של סימולציה, לא סימולציה, אנחנו קוראים לזה טסטים גם, אבל איזשהו תרחיש שבו אנחנו מרצים את המערכת. בטסטים כאלה שאנחנו כותבים, בדרך כלל זה יהיה רובוטים, מעט רובוטים, ממש כאילו דואגים לזה שמה שכתבנו יקרה, למשל עכשיו אנחנו רוצים שרובוט מסוים ניסה ובדיוק רובוט אחר יעבור או משהו כזה, ואז יהיה תרחיש יותר קטן עם מעט רובוטים. יש לנו גם בדיקה של פרפורמנס, ששם אנחנו כבר מדמים מחסנים אמיתיים עם 70 רובוטים למשך יותר זמן. התרחישים הם רק עד מה שסיפרתי בהתחלה, זה בדרך כלל רק עד שמה שרצית קרה ואתה מסיים. הפרפורמנס זה יותר למרצים, מדמים שעות של עבודה עם 70-80 רובוטים, תלוי כל מיני סוגים של מחסנים ודברים כאלה. יש מצב שהסטייט של המערכת לוקח את הקרן? זה אוף טופיק לגמרי. מה השאלה? יש מצב שסטייט פיזי של מערכת, למה אתה מתכוון סטייט? כרגע הרובוטים עומדים בנקודה הזאת והזאת, ואני יודע שאני מעלה פוליסי חדש להתנהגות שלהם, ובגלל דיסקט פרסקט, אני אומר לי, חוזר לך בין סטייט נמצא עכשיו, ובין מה שאני אעשה אחרי דיפלמנט, אני לא יכול להוציא את זה. אז לרוב לא, בוא נגיד ש... אם משני, יש לנו לפעמים, אנחנו עושים שינויים ל-layout, למפק, מה שאנחנו קוראים, ואז אם רובוט נמצא במקום שכבר כביכול לא קיים או משהו כזה, זה עלול להיות בעיה, אבל זה... עוד שלא רוב אין לנו בעיה, אנחנו פשוט עושים deployment, מעלים את המערכת שוב והכל מנגן שוב. יש באגים לפעמים בעלי, אבל... טוב, אז תודה. מה שזהו. מי שרצה לשאול את הכל שבאבא, אני רואה את זה מגיע, מי שלא, לא. תודה רבה שבאת, תודה לכל המוחים. אני יכול לשלוח את זה, זאת אומרת, טוב? לא. מה נגרה לך? רק שאלה. מייל. אמרת שאתם מחפשים עובדים. אני גם מחפש עבודה.
אני אשתמש.